אז מה קורה חברים? והיום בסרטון עושים פתיחת צבעות. אוקיי, נראה מי קיבלתי. אוי פאק. בואו נראה מי... תחזיקו את צבעות. אוקיי, לא. קיבלת? לא, סתם קיבלתי אותם. לא יודע לקרוא אנגלית? יכול להיות. אתה לא יודע. אוקיי. לא. זה נכון. אוקיי. זה תמיד זה. אמנת אותי לא להסתכל. לא אותי. אני ראיתי. רק מה? לא מי את זה. תקרא. תקרא נראה אותך. אוקיי, אני אקרא. אתה לא יודע. מסי טוטי! מסי טוטי! נודר מסי טוטי! נודר מסי טוטי! נודר מסי טוטי! לא ראיתי! אתה בטלפון, אני...